לכו ונשובה אל אדוני, כי הוא טרח וירפאנו, ויחפשנו. יחיינו מיומיים, ביום השלישי יקימנו, ונחיה לפניו. כי לא רציתותינו, אנחנו מפילים תחנוננו לפניך, כי על רחמיך הרבים. אדוני שמע, אדוני סלח, אדוני הקשיבה ועשה אל תאחר. למענך אלוהי כי שמך נקרא, על נירך ועל עמך. השיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם.